שלום לכולם, שמי אלון מחכם בכיס. בסרטון הזה אני אלמד אתכם על צרכנות נבונה. שימו לב שבסוף הסרטון אתם תעברו פעילות של בינגו, אז תקשיבו היטב. אנחנו יוצאים לסופר, ועוד לפני הסופר אנחנו נתקלים במבצע. אני רוצה שתסתכלו טוב על הפלייר פה מצד שמאל, כנראה ראיתם פלייר כזה או דומים לו בעבר, ותנסו לחשוב ולאתר את מה שאפשר להגדיר כקאץ', כמלכודת. ניתן לכם כמה שניות. הדבר הראשון שאני יכול לשים לב אליו, זה בעצם שההטבות הן בלעדיות למשלמים בכרטיס אשראי של רמי לוי. מה זה כרטיס אשראי של הסופר? האם זה טוב לי או לא טוב לי? אז בואו נתחיל מלהבהיר. רמי לוי הוא לא חברת אשראי, נכון להיום 2025. אבל הוא למעשה יוצר שיתוף פעולה עם חברת אשראי, כדי שיוכל להנפיק לנו כרטיסים, שעל הכרטיסים אנחנו נקבל הטבות מסוימות, אם זה צבירת נקודות, הנחה בקנייה. עכשיו בואו נחשוב למה שרמי לוי, או כל רשת שיווק אחרת, תעניק לנו הנחות על חשבונן. מה זה יוצא להם מזה? והתשובה היא דיכוי תחרות. בעצם רמי לוי, או כל רשת שיווק אחרת, הצרה הכי גדולה שלה זה תחרות עם רשת אחרת. כי הכוח שלנו בתור צרכנים, זה לא הכסף שלנו, זה האלטרנטיבה. זה היכולת שלנו להגיד, כאן יקר לי, אני קונה את זה שם. בעצם האלמנט הזה, הפעולה הזאת יוצרת תחרות בין הרשתות, בין החברות, שמורידה את המחירים. אז דבר ראשון שמנו לב לכרטיס אשראי של רמי לוי, הניסיון של רשת השיווק לדכא תחרות ולהשאיר אותנו יותר מחויבים לסופר. הדבר השני, ואתם יכולים לזהות לפי הזכוכית מגדלת, זה האותיות הקטנות. הרבה לא קוראים אותם, ומי שקורא לרוב לא מבין אותן עד הסוף, אז אנחנו נעשה שתי פעולות. אנחנו נגדיל אותן, ואנחנו נתרגם אותן לעברית פשוטה. אז הנה הן בגדול, והנה הן בעברית. התמונות להמחשה בלבד. משמעות היא שהמוצרים לא חייבים להיראות או להיות בדיוק אלה שבתמונה. המבצע הוא רק לחודשיים, אני רואה את זה כאן, בכפוף למגוון בכל סניף או עד גמר המלאי, זה אומר שהמוצרים האלה יכולים לא להימצא בכל הסניפים. הרשת רשאית להגביל את המבצע לפי שיקול דעתה ולפי תקנון הרשת, זה אומר שהם יכולים להפסיק את המבצע מתי שהם רוצים. המבצעים רק למשלם באשראי של רמי לוי דיברנו, והמחירים לפני ההנחה יכולים להיות שונים. עכשיו אני רוצה שתחשבו ותענו לי בסיכוי גבוה או סיכוי נמוך. יותר נכון, תענו לעצמכם. מה הסיכוי שמשפחה, הורים, 3 ילדים, שמגיעים לסופר, קראו היטב את המבצע הזה? מה הסיכוי שהם קראו את האותיות הקטנות? מה הסיכוי שהם הבינו אותם? ואם הבינו את כל זה, מה הסיכוי שבזמן שהם ליד הקופה, הם ישימו לב שהגבינה עברה 5.90 ולא, שהיא עברה 7.90 ולא 5.90? ואם כן, מה הסיכוי שיחזירו אותה למקום? אז התשובות כמובן לכל השאלות האלה הם נמוך, נמוך, נמוך ונמוך, ולכן הסיכוי היותר גבוה זה כשבמידה והם שמים לב שהם יכלו לחסוך 30-40 שקלים במבצעים, והקופאית אומרת, טוב, זה לאלה שיש להם כרטיס אשראי של רמי לוי, אבל בדיוק היום יש לנו נציג שעושה כרטיסים, ואז הסופר בעצם עושה לנו מרס טורקי בעסקים. הוא יצר לנו צורך מאוד מאוד חזק והציב לנו את הפתרון, וזה בעצם הקאץ' העיקרי של המבצע הזה. ההולכה של הסופר שלנו לעבר העסקה שהם רוצים שאנחנו נסגור מולם. אז זה המבצע, יש הרבה דוגמאות למבצעים כאלה, ואנחנו נעבור ונחשוף אסטרטגיות שיווק שונות שפועלות עלינו. נתחיל מהמותג עצמו, אוקיי? איזה במבה מתוך הבמבות האלה הייתם קונים? יכול להגיד לכם עליי, אני כנראה הייתי קונה את במבה אוסם, כי באמת בעיניי הבמבה הזו יותר טובה. אז כאן יש בעצם טעם, יש משמעות לתשלום, זה לא רק המותג. אבל, שימו לב כאן, איזו פסטה מהפסטות הבאות תקנו? הרבה מאוד יגידו פסטה אוסם, למרות שאם עכשיו אני אבשל את כולם באותה צורה ויגיש לכם אותה, יש מצב גדול שלא תשימו לב להבדלים. השיטה הבאה זה בעצם חישוב יחידת מחיר. תסתכלו על 3 הנוטלות האלה. יש לנו נוטלה קטנה, בינונית וגדולה, במחירים שונים. אם אני שואל אתכם מה הכי משתלם, איך אתם יכולים להגיד לי? התשובה היא חישוב יחידת מחיר, ואנחנו עושים את זה על ידי חלוקה והבנה של כמה המחיר ל-100 גרם. 5 שקלים ל-100 גרם, 3.99 ל-100 גרם ו-3.77 ל-100 גרם. על הנייר, הגדול הוא הכי משתלם, אבל צריך לשאול שאלות נוספות. למה שאני אקנה יותר אם אני לא צריך יותר? ואם אני קונה יותר, אולי זה גורם לי לצרוך יותר, במיוחד סוכר שזה ממכר. הדרך להבין מה משתלם ומה משתלם לי, 1 זה שיקול דעת, ו2 זה כמו שעשינו עכשיו, חישוב יחידת המחיר.
אסטרטגיה שיווקית נוספת היא ה-990, שהיא עובדת על רעיון אפקט הספרה השמאלית. המוח שלנו מאבד מידע מימין לשמאל, ולכן הספרה הראשונה שאנחנו נקלוט זה הספרה הזו. ברגע שיש 90 מאחורה, במיוחד כשאנחנו מסתכלים על מבצע, אנחנו לא מתעמקים בו לעומק, כנראה אם נראה אותו ל-2-3 שניות, ואז יורידו לנו אותו, ישאלו אותנו כמה זה עלה, אנחנו נגיד 9 ולא 10. שיטה נוספת נקראת less leader. זה כשרשת שיווק, כשיצרן, שחברה, לוקחים מוצר אחד משלל המוצרים שהם מציעים, ומורידים לו דרסטית את המחיר. זה ממש קרה עכשיו עם האייפונים שמוכרים ברשתות השיווק, שהמטרה היא כמובן לא לעשות רווח על אותו מוצר, אלא להביא כמה שיותר קהל לתוך הרשת, לתוך החברה, כדי שיקנו מוצרים שונים. הסופר מוכן להפסיד על מוצר מסוים, כדי להרוויח באחרים. דוגמה נוספת זה מבצע עוף בשקל שהיה לפני שנים שרמי לוי עשה, ועזר לו בין השאר מאוד להגיע לתודעה הציבורית. האסטרטגיה הנוספת היא נקראת פומו, אוקיי? בעצם שיטות שיווק שנופלות לנו וגורמות לנו להפעיל את הפומו, את ה-fear of missing out, כמו מהדורה מוגבלת, הנחה לנרשמים הראשונים, הנחה בלעדית, יוצרת לנו את הצורך שאני חייב לקנות את זה עכשיו, שמה אפספס את זה. דבר נוסף זה מיקום המוצרים. לא סתם המוצרים נמצאים איפה שהם נמצאים, דוגמה קלאסית זה בעצם בדרך לקופות הממתקים שהם נמצאים בול בגובה של קו העיניים של התינוקות שיושבים בכיסא בעגלה, וזה לא סתם. המטרה היא לייצר לחץ קנייה להורים שיוביל לקנייה. אסטרטגיה נוספת היא התיישנות מכוונת ויותר קשורה למוצרים עצמם. זה כשיצרנים בעצם מייצרים מוצרים שנועדו להתיישן עם הזמן, בין אם מבחינת חומרה או מבחינת תוכנה. זה למשל אייפונים שצריכים עדכון ומפסיקים לעבוד או עובדים לאט. ככה בעצם אפל גורמת לנו להיות קהל קלוב ולשוב ולקנות את אותו מוצר. הפתרון זה בעצם להתאים את המוצר לצורך ולא לרכוש לשם המותג. אני רוצה שתסתכלו עכשיו על שתי הטונות האלה. טונה סטארקיז המוכרת וטונה ריף שאתם אולי לא מכירים. אבל היה כאן מקרה שאולי לא הכרתם, שבו טונה ריף, טונה חדשה, עלתה למדפים, קיבלה אחרי מספר חודשים תביעה מטונה סטארקיז וירדה ועלתה בצבעים אחרים. הסיבה שזה קרה, בעצם טונה ריף לקחה את צבעי המותג ואת דוגמת העיצוב שלהם ויצרה משהו דומה. הדבר הזה גורם לנו בתור צרכנים לקבל את הביטחון שאוקיי, מדובר בטונה טובה, כי סטארקיז השקיעו הרבה מאמצים ואנרגיה כדי לגרום לי להבין שהצבע האדום פה, הצבע הירוק פה, הגלים והלבן, זה אומר איכותי. כשאנחנו ממשיכים על המיתוג, אני רוצה להראות לכם דוגמה נוספת. יש לנו כאן שני קוסקוסים, האחד של אוסם והשני של קוסקוס. ההבדל במחירים זה 40%, יש לנו 10 שקלים ו6 שקלים. אבל אם תהפכו את הקוסקוס, ואנחנו נסתכל על היצרן, מיוצר וארוז על ידי קוסקוס מזון בע"מ, ושל אוסם מיוצר על ידי קוד יצרן KM. גם כבר הבנתם, אני מניח מה זה קוד יצרן KM, זה למעשה קוסקוס מזון בע"מ. אפשר לראות את זה ברשם החברות, והסיבה שאוסם לא רושמים קוסקוס מזון בע"מ, זה כי הם לא רוצים שתדעו שהם מוכרים לכם את אותו קוסקוס שמוכרים לכם ליד ב6 שקלים, פשוט ב-40% יותר. הדבר האחרון שאנחנו ניגע בו זה בעצם הריכוזיות בשוק המזון שהיא נוגעת במונופולים. יש לנו בערך 10-15 מונופולים מרכזיים, שמונופול זה חברה או גוף או תאגיד שיש להם כוח שוק משמעותי, זה אומר שהם יכולים לקבוע מחירים בלי חשש משמעותי לתחרות. כמו למשל תנובה, שיש להם גם את סנפרוסט, גם את ממעוף, גם דגי תנובה, גם השף הלבן, או החברה המרכזית שאנחנו מכירים אותה כקוקה קולה, שיש להם את קוקה קולה, פיוזטי, טרה, קרלסברג, פריגת, למעשה הרבה מאוד מותגים ומוצרים שייכים או נכנסים לאותו כיס אחד. אז בואו שניה נלמד על זה. מה המשותף לכל הדבש וחלב? נתחיל רגע עם חלב. שלושתם מונופולים קודם כל. החלב הוא למעשה, תנובה היא למעשה שולטת בלמעלה מ-50% בשוק החלב בישראל, נכון להיום. שטראוס, שהם מחזיקים בבעלות של יד מרדכי, שולטים ב-60% ומעלה בשוק הדבש. והחברה המרכזית למשקאות בע"מ, שולטת בלמעלה מ-90% משוק הקולה השחורה בישראל. כמה באמת תחרות, למשל בקולה, יש לכל השאר, ומי אלה השאר? פפסי ואולי ארסי? זאת אומרת שאם עכשיו קוקה קולה רוצים להעלות מחירים,
והם עשו את זה, כן? רוצים להעלות מחירים ל-20 שקלים, אנחנו לא נקנה, כן? אבל אם יעלו בשקל שניים, אנחנו עכשיו נעבור לפפסי? התרגלנו לטעם. אז בואו ניקח את המקרה הכי קל כביכול, שזה החלב, 50%. אפשר להגיד, אוקיי, יש 50% שמתחלקים בין מתחרים אחרים. אז בואו נתעמק מה זה המתחרים האחרים. טרה ויוטבתה, שלמעשה ביחד שלושתם אחראים ל-85% מנפח השוק, אבל אתם ידעתם שכשאתם קונים חלב טרה, אתם מכניסים כסף לאותו כיס שמכר לכם את הקולה. וכשאתם קונים חלב יוטבתה, אתם מכניסים כסף לאותו כיס שמכר לכם את הדבש. אז האם באמת יש תחרות? לא בדיוק. והתחרות הזאת לנו מאוד מאוד חשובה כצרכנים, כי היא זו שגורמת למחירים לרדת. אנחנו רוצים לעודד תחרות. כי כשיש מונופולים, אנחנו בתור צרכנים נתונים לעליות מחירים, להגבלות של היצע, למחסור אפשרי כמו שהיה לנו עם הנייר טואלט ועם הביצים, או בכללי, ירידה באיכות הייצור. מכל הסכנות האלה, אמורה להגן עלינו רשות התחרות, שבעצם פועלת על פי חוק התחרות הכלכלית, ושהשתנה כמובן ב-2019, והם אמורים לבצע מספר פעולות. לבדוק מיזוגים של חברות, לקדם תחרות, לאכוף, לייעץ, לקבול, לקנוס, וכל הפעולות האלה אמורות כביכול להגן עלינו מפני המונופולים והכוח שיש ברשותם. אז אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם להבין כמה דברים בנוגע לצרכנות נבונה, על הכוחות שפועלים עלינו כדי לשכנע אותנו, לגרום לקנות יותר, ושאתם מוכנים לבינגו שלכם, שיהיה לכם בהצלחה, תהנו, אני הייתי אלון מחכם בכיס.